משחקי מילים סגול צרה כתבה ריקי זקן המילה התבלבלה התבלבלו האותיות יחד טוב מילה נכונה לכתוב יפה מאוד זה נפלא ארז ארז, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה, לכתוב. יפה מאוד, זה נפלא. ברז. ברז, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה, לכתוב. מה יצא לנו פה? גרב. גרב. יפה מאוד, זה נפלא. גרב, זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה. דלת. נכון. יפה מאוד, זה נפלא. דלת, זו המילה. יפה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. הגה. יפה מאוד, זה נפלא. הגה, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. ורד. יפה מאוד, זה נפלא. ורד, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה, לכתוב. ורד. יפה מאוד, זה נפלא. ורת, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. חרב. חרב, יפה מאוד, זה נפלא. חרב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. תנה. נכון, יפה מאוד, זה נפלא. תנה, זו המילה. תנה של שבועות, ששמים בפנים ביקורים. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה. ילד. לכתוב, ילד. יפה מאוד, זה נפלא. ילד, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. כלב. כלב, טוב מאוד, זה נפלא. כלב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות.
יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. לפת. לפת. נכון. יפה מאוד. זה נפלא. לפת. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. מטר. מטר. טוב מאוד. זה נפלא. מטר. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. נמש. נמש. יפה מאוד. זה נפלא. נמש. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. סרט. סרט. יפה מאוד. זה נפלא. סרט. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. ערב. ערב. יפה מאוד. זה נפלא. ערב, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. יחד טוב, מילה נכונה. פסל. פסל. הצלחת, יפה מאוד, זה נפלא. פסל, זו המילה. המילה התבלבלה, התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? מצאת? יחד טוב, מילה נכונה לכתוב. צדף. צדף. יפה מאוד, זה נפלא. צדף, זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. רגל. תקרא. קרש. קרש. יפה מאוד. זה נפלא. קרש. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? רשת, נכון. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. זה נפלא. רשת, נכון. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו. האותיות. מה זה יכול להיות? מה זה יכול להיות? שקר. יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. שקר. יפה מאוד. זה נפלא. שקר. זו המילה. המילה התבלבלה. התבלבלו האותיות. מה זה יכול להיות? יחד טוב. מילה נכונה לכתוב. תרד. תרד. יפה. יפה מאוד. זה נפלא. תרד. זו המילה. כל הכבוד. תרד זו המילה. עכשיו נתחיל מההתחלה.
תודה שעזרת לי, רון. ביי ביי. אתה קורא נפלא, צרה, סגול, שטותיות, צרה סגול, שטויות, באותיות, כתבה ריקי זקן. טוב, לקרוא בקול, מילים, עם צרה וסגול. ערב פתח את הברז, בן גרב גרב, גרי אכל גזר. דקל מצא דגל, הידד לדגל ישראל. ורד קפצה בחבל, זברה צוחקת. חרמון צייר הר, טבע ונהר. ילד שר, כלב רץ נובח. לב שמח. משי בא לבקר, נסלי התעורר. ספי בא מהר, נתן עצם לכלב, פרח לילד, צדף לעץ. קשת בשמי תחלת, רגב יבש באדמה. שמש במרום, תצא לשלום. אתה קורא נפלא, צרה סגול, נמש והשלג, כתבה ריקי זקן. נמש עזב את השמש וצעד אל השלג. חצה את הגשר, עבר את הנשר, ספר עד עשר, נמש ראה את השלג על ההר. יש שקט ליד השלג וקר. אל השמש נמש חזר.
אתה קורא נפלא. צרה, סגול. רגב והכלב. כתבה ריקי זקן. לרגב יש כלב. כלב קטן, בצבע לבן. הכלב רעב. נתן רגב לכלב עצם נהדרת. הכלב קשקש בזנב. כעת הכלב צמא. פתח רגב את הברז. נתן מים לכלב. הכלב שמח. רגב והכלב שיחקו יחד עד הערב. אתה קורא נפלא, צרה, סגול. זאב וכלב. כתבה ריקי זקן. זאב רעב אל היער מיהר. השמיים תכלת והיה שמש. פגש זאב כלב. שב כלב, הקשב, אמר זאב לכלב, אני רעב. הכלב קם, נבח הבהב, קשקש בזנב, רץ, והזאב רץ אחריו. בערב פגש ילד, זאב וכלב. הכלב עייף, השמש נעלמת. רץ זאב אחרי ארנבת. ביי ביי. שטותיות, שטויות באותיות. כתבה ריקי זקן. אבי אבטיח אדום. בננה בונה בית. גיל גילה גלידה. דייג דגדג דג.
הוגה הגיג. ורדה ורד ורודה. זבובי זבוב זבובון. חרגול חלם חלום. טל טלפן טלפון. יונה יפה יוצאת. קריש קרישון קורש. לימי לימון לימוני. מתן מנה מתנה. נועם נועל נעל. סנאי סלסל סלסול. עגבניה עגלה עיגול. פרש פגש פרח. צבוני צב צוחק. קפיץ קפוץ קיפוד. רוי ראה ראם. שען שיען שען. תולי תרנגול תולה טיליון. טוב מאוד, אתה קורא נפלא.